היי וברוכים השבים לתובנתיפ נוסף. הרבה פעמים יש לנו הלוואה ולאחר 5-7 שנים היא מסתיימת. תחשבו, החזרתם נגיד 3,000 שקל לחודש. 7 שנים הסתדרתם עם הכנסות שהן 3,000 שקל יותר נמוכות מההכנסות שלכם. היה קשה, היה מלחיץ, היה מאתגר, זה נכון, אבל הסתדרתם, עובדה. באיזשהו שלב לא נותנים לנו עוד הלוואות, אנחנו לא לוקחים הלוואות או כל סיבה אחרת, מסתדרים עם מה שיש. מה קורה ביום שהסתיים החזר הלוואה? אנחנו יכולים בעצם לקחת את אותם 3,000 שקל ולהגיד, וואלה, בוא נשדרג את איכות החיים שלנו ב-1,000 שקל, ב-2,000 שקל נכניס לחיסכון. ככה מתחילים לצבור הון. כי אתם כבר לא צריכים להאמין בעצמכם, אתם יודעים שהסתדרתם. הרי שבע שנים הסתדרתם עם 3,000 שקל פחות. אז עכשיו תסתדרו עם 2,000 שקל פחות, 1,000 שקל תעלו את רמת החיים, ו-2,000 שקל תעבירו לחיסכון. החיסכון הזה ישמש אתכם לבלתי מתוכנן, או הון עצמי לדירה, או לחופשות, בר מצווה, בת מצווה, הקמת עסק, או כל דבר שיראה לכם. כשיש לכם כסף, אתם מחליטים מה לעשות. זה לא מתן הלוואות שבו הבנק קובע לכם, וגם אז אפשר ללכת לחפש בבנק אחר. פה הכסף הוא לא שלכם, אתם יודעים בדיוק מה לעשות איתו, מה שעושה לכם כיף ומתאים לכם. אז ברגע שנגמרות לכם ההלוואות, ואתם לא יודעים מה לעשות, אז תפנו אותם לחיסכון. אם יש לכם עוד שאלות, אני אשמח לענות. שתחו לי וואטסאפ ותקבלו תשובה. ושיהיה לכם המשך יום קסום.